קניתי את עמוד של תקווה. הוא פשוט מושלם. ממש יפה, אהבתי את המקום. קוראים איך תפתח אותו. יאללה. ממש אוהבים כדי את ה... יאללה, אני חייבת. לאה. את הולכת למה? זה חמוד אותי. אני קניתי את המסתם רק חמוד. רגע, רציתי לתקן שב100 עוקבים אני עושה שם לערוץ הוואטסאפ, לא לערוץ הוואטסאפ, ליוטיוב, וגם אני עושה תמונת פרופיל אנימטורית. ואני כן. ותגיעו.